שלום חברים, ובסרטון של היום אתם תראו את האדיטים שלי ואני שיפרתי את ההגדרות וזה המפה הכי טובה לאדיטים ואני אומר לכם וכנסו אליה מהר כי קוראים לה ווארין, זה התמונה שלה, פשוט כנסו אליה ויהיה לכם שם, הנה תראו, זה אם אתם הולכים לזה ואתם מחכים את כל הזמן הזה, אני חיכיתי ואז רגע סתכלו, יש פה הגדרות וההגדרות האלה עזרו לי רצח. אם אתם רוצים לראות למה, הנה קבלו. יותר נוח באמת בסלואו מושן למשל. אני לא הכי מחומם, אז זה כאילו נראה לי עדיף שאני קודם כל אשים את זה בלי סלואו מושן. רגע, וגם תראו רגע, אני למשל עושה ככה, הנה, נכון ראיתם לא עשיתי עד הסוף? פה זה כבר היה עד הסוף. תגידו שהאדיטים שלי השתפרו, נכון? הם הרבה השתפרו. וזה גם משתמש אחר, ויש לי פה פחות סקינים, אבל גם סקינים די יפים, להגיד את האמת. אני אראה לכם. אז רגע, בוא נלך רגע ללוקר. יש פה בכלל את הלוקר? לא נראה לי. טוב, אז כן, שנצא ללובי, אז אני אראה לכם. בוא נעזוב את זה. הנה. אז קבלו. תראו, אתם לוקחים סתם למשל, איפה הפיסטול הזה, הנה. אתם לוקחים אותו. יש לכם אין סוף. אתם פשוט יכולים. אני קיבלתי מזה. באמת שחברים, אני באמת קיבלתי מזה, נשבע לכם שאני קיבלתי מזה 120,000 XP. זה הביא לי כל כך הרבה רמות, באמת. ומי שרוצה את ההגדרות שלי, אוקיי, רגע, קבלו, בטעות. אוקיי, קודם כל, קחו את זה. אני שם בכוונה אירופה, כי כבר במידל איסט אין לי הרבה בכלל פינג. יש לי הרבה פינג, זה מעצבן. הנה, קחו מתנה, זה הכי טוב. הנה, קחו את המתנה.
וזהו, זה כל ההגדרות. זה הגדרות מטורפות, אז כדאי לכם. זה הגדרות שלט לאקסבוקס ולסוני, ומי שבמקלדת יכול גם לעבור לשלט, מה שאתם רוצים. אני משלט אקסבוקס, יותר נוח לי. תגידו שנכון השתפרתי רצח, תרשמו לי בתגובות אם השתפרתי. חברים, הרבה זמן לא העליתי תוכן, אז אם אתם רוצים תרשמו לי בתגובות של הסרטון הזה, אם אתם רוצים שאני אחזור ויעשה עם חבר שלי תחרות, חבר שלי נאורי, מי שלא מכיר אותו, יש לו 44 או 45 סאבים, והוא התחיל לפני כמה ימים, הוא כמעט כל יום מעלה שורט, אז גם אני אחזור, אני באמת רוצה לחזור. רגע. חברים, אתם רואים את התיק גב שיש לי? אני לא יודע איך זה, המשתמש הזה נוצר ב-2024, אני לא יודע איך, תרשמו לי בתגובות אם הוא נדיר, אני חושב שכן. אם הוא נדיר, אני לא יודע מה אני עושה, כי אני אפילו לא יודע איך קיבלתי אותו לעזאזל. טוב, ביי חברים, זה הסרטון להיום, ונתראה בפעם הבאה, ואל תשכחו להירשם לערוץ.